כן יש איזשהו צורך שאיזשהו גורם יתייחס כן לרמת הסיכון הנשקפת. זאת אומרת, כי עוד פעם, יש מנעד בתוך גם ההוראות של... אבל זה השר, בגלל שהוא שוקל יחד את 1 ואת 3. הוראות פיקוד העורף. 1 ו-3, השר משקלל את 1 ו-3. למה אני צריך להכניס את 1 גם ב-3? ב-1 אני רואה מה המצב הכללי. אם בכל מדינת ישראל, ההוראות של פיקוד העורף זה להישאר בבתים. אסור, אל תצאו מהבית אם אתם לא חייבים. אז ואם בכל יש חזרה לשגרה בכל הארץ והמפקח הכללי אומר לו תקשיב לי יש לי בעיה, אז השר יבוא ויגיד לו יש לי פה דיסוננס. לגבי מצבי הקצה אין בעיה, בסדר, כשכולם סגורים בבית חלילה או כשהכל פתוח אז זה נורא ברור, אבל יש פה איזשהו מנעד ובתוך המנעד הזה כן או לא יכולה להתעורר שאלה. אני אומר, חוות דעת מה הגורם המוסמך מתייחסת. כמו היום, לדוגמה, היום לא יודע מה נגמר בסוף עם בתי הספר, לדוגמה. אחרי המתח של אתמול, הייתה דילמה בלילה, מה לעשות עם בתי ספר גם באזורים. ולכן כן יש פה חשיבות, כי זה עוד פעם בעניין. כן, השאלה היא מי הגורם הרלוונטי. כי כשיהיה בתי ספר זה פיקוד העורף. הרי בתי הספר לא ייסגרו בלי פיקוד העורף. לא, אבל פיקוד העורף גם שהוא אומר משהו, בסוף יש את חוות דעת המקצועית של גם משטרת ישראל. לא, ברור. יש לי... אנחנו הרי הצפנו בדיון הראשון, באנו ואמרנו לא הגיוני. לא הגיוני שכל הרכבים, כל הכבישים מלאים, כולם מתנהגים כרגיל, ורק אסירים לא מביאים. אמרנו זה לא הגיוני. אני משווה את זה לקורונה. גם אז היה צריך מגורם בריאותי. בלי קשר לשרים, בלי קשר להנחיות. נכון, נכון, נכון. היה גם חוות דעת כתובה של גורם מקצוע. זה סעיף 3.